הדבר הראשון שאני רוצה לומר, שלא עושים משפט שדה בתקשורת. לא עושים משפט שדה בתקשורת. לא עושים את זה על הקורסה אצל אילנה דיין, כשמוציאים דברים ואומרים ומאשימים. גם את ראש הממשלה ברדיפה, ודברים שצריך לחקור אותם בראייה שלי. כאזרח. אני אומרת את זה, שנגיע לגשר, נעבור אותו. קודם כל, הגורם היחיד שמוסמך לקבוע אם להגיש כתב אישום או לא, הוא היועץ המשפטי לממשלה, שבינתיים על היועץ המשפטי לממשלה מפעילים לחץ בלתי רגיל כל שבוע. הוא התבטא השבוע והמרכוז. גם היועץ המשפטי. זהבה גלאון אומרת אמירות בוטות ומעליבות שהיא משמעית. אבל היה מעז להגיד את הדבר הזה, את הדברים הללו נגד היועץ המשפטי לממשלה. אז אני אגיד. אנחנו נגיע לזה שהיועץ המשפטי לממשלה יחליט. אין כאן החלטה על כתב אישום. כלומר, אני אף פעם לא אשים את העגלה לפני הסוסים. תמיד אני אחכה לראות מה יהיה, ומנהיגות חובקת עולם. אנחנו רואים את זה כל יום ביחסים הבינלאומיים שלנו. מצב כלכלי מצוין.